השופעת. בזריקה משופעת, ההבדל בזריקה אופקית את בסדר? כן. אוקיי. אז בזריקה משופעת, השוני שהזריקה היא בזווית מסוימת, שיש לך מהירות התחלתית גם בציר X וגם בציר Y. נגיד שזה האופק, משטח אופקי, ומכאן זריקה משופעת בזווית מסוימת. מהירות התחלתית V0 וזווית אלפא. אוקיי? שלב ראשון, מה שאנחנו עושים, אנחנו מפרקים את המהירות לשני רכיבים. מהירות בציר X, מורידים הנח, זה V0X, כאן זה V0X, ומהירות הנחית V0Y. V0Y. אוקיי, עד כאן בסדר? עכשיו, מה קורה? בגלל אנחנו כבר למדנו בחוקים, חוק ראשון, אם לא פועלים כוחות, אז אין שינוי מהירות. בציר X, אם אנחנו מזניחים את התנגדות האוויר, ואם לא כתוב אחרת, אז אנחנו מזניחים את התנגדות האוויר, אז במקרה הזה, תנועה בציר X היא תנועה קצובה, מהירות לא משתנה. כלומר, אני יכול לכתוב ש-VX בכל רגע, מהירות בציר X, היא שווה למהירות התחלתית בציר X, והיא שווה ל-V0 קוסינוס אלפא. עם סינוס קוסינוס את מסתדרת? או הסבר נוסף? כן, לא למדת. מסתדרת, יפה. לגבי ציר Y, וזה שווה קונסטנס, קבוע, לא משתנה. לגבי מהירות בציר Y, את זוכרת עיקרון אי תלות התנועה? אם גוף משתתף בשתי תנועות, התנועות האלה לא משפיעות אחת על השנייה. אז תנועה בציר X לא משפיעה על תנועה בציר Y. אני מתעלם כרגע מציר X, כל החלק הזה לא מעניין אותי, מסתכל רק על ציר Y. יש מהירות התחלתית כלפי מעלה. איך מתנהג גוף שהוא נזרק כלפי מעלה? מאיזה בחינה? מה קורה עם מהירות שלו? מה קורה עם תאוצה שלו? התאוצה למטה, המהירות בעלייה הולכת וקטנה, מעט, מגיע לשיא הגובה ומאיץ בחזרה. בדיוק אותו דבר. אז אם אני כותב משהו לגבי מהירות, מהירות בציר Y היא שווה ל-V0Y ומינוס GT. למה מינוס GT? כי ברירת מגדל אני בוחר ציר Y כלפי מעלה וציר X ימינה. אז בכל נקודה את יכולה למצוא מהירות לפי דבר הזה. מהו מסלול? המסלול של התנועה הוא מסלול פרבולי, ובמסלול פרבולי בנקודה הזאת, בשיא הגובה, נקודה גבוהה ביותר, מה קורה בנקודה גבוהה ביותר? V שווה ל-0. איזה V? לא סתם V? לא V0, ה-V כאילו. איזה V? יש לך, תזכרי, ברגע שאת פירקת את זה לשני רכיבים, את לא מדברת על V, יש לך VX, VY. VY שווה. יפה. אז בנקודה הזאת, VY שווה ל-0, תחזור, VY שווה ל-0, ואז V total, מהירות כוללת, היא שווה רק ל-V0 קוסינוס אלפא למהירות בציר X. עד כאן? אם את צריכה למצוא מהירות ברגע כלשהו, נגיד שאני אומר שלמצוא מהירות, לא יודע מה, מהירות בנקודה הזאת, אז המהירות היא תמיד במשיק למסלול, נגיד שזו המהירות. כדי למצוא את המהירות, מהירות זה וקטור, אז למצוא מהירות זה למצוא גם גודל, גם כיוון. איך את מוצאת? אותו דבר בדיוק. את יודעת שיש לזה רכיב X שהוא לא משתנה, VX שהוא שווה ל-V0X, זה אותו דבר, ומהירות בציר Y, את צריכה למצוא את המהירות בציר Y, VY, לפי נוסחה הזאת. כלומר, אם את יודעת אחרי כמה זמן, את מוצאת את VY. בסדר? ברגע שאת מוצאת את VY, איך את מוצאת את המהירות כוללת? V total, זוכרת? כן, משפט פיתגורס. פיתגורס וטנגנס, נכון. אז V total שווה ל-VX בריבוע ועוד VY בריבוע שורש, ובגלל שמהירות זה וקטור, אז את צריכה למצוא גם את הכיוון. איך את מוצאת כיוון? מסמנת כאן זווית כלשהי, נגיד זווית הזאת, והטנגנס של זווית אני אקרא לה בטא, כי אלפא כבר הייתה לנו, שווה ל-VY חלקי VX. מפה מחשבון, שיפט טנגנס, את מוצאת את הזווית. זה באופן כללי כל השאלות. מה עוד כמה דבר? בעצם אם את יודעת את זה, את יכולה לפתור כל שאלה. אתה יכול לצלם לי? כאילו מסך? כמובן, זה אני מקליט. את תקבלי את זה בווידאו. את תקבלי את זה בווידאו ואת המסך גם כקובץ. אני אעלה את זה לכולם, אני חושב שזה לא יזיק לאף אחד. בסדר. מה עוד? יש כל מיני דברים. למשל, איך את יכולה למצוא זמן עלייה? אם זה סימטרי, כלומר, אם זה מתחיל מגובה מסוים ומסתיים באותו גובה, אז VY שווה 0? כאילו, לא. X, Y ו-Y 0 נתחיל ככה. אם זה סימטרי, כלומר, אם זה מתחיל מגובה מסוים ונוחת באותו גובה,
אז זמן עלייה שווה לזמן ירידה. כלומר, זמן עלייה, T עלייה, שווה ל-T ירידה. איך את יכולה למצוא זמן עלייה? בנקודה הזאת אמרת ש-VY שווה ל-0. אז VY שווה ל-V0 סינוס אלפא, שזה מהירות התחלתית בציר Y, מינוס GT. T עלייה, כי זה זמן עלייה. מינוס GT. בנקודה C הגובה. מה קורה ב-C הגובה? C הגובה VY שווה ל-0. לכן, 0 שווה ל-V0 סינוס אלפא מינוס GT עלייה. מפה זמן עלייה הוא שווה ל-V0 סינוס אלפא חלקי G. זה זמן עלייה. אם זה סימטרי, אז זמן עלייה T total שווה לפעמיים זמן עלייה, שווה לשני V0 סינוס אלפא חלקי G. אם זה סימטרי. אם זה לא סימטרי. אם זה למשל מתחיל, נגיד סתם יש לי צורה כזאת, וכאן יש תותח שהוא יורה פגז בזווית מסוימת וזה נוחת למטה. כאן את לא יכולה להשתמש בשיקולי סימטריה, אז מה עושים במקרה כזה? משוואה של מיקום זמן. x שווה x0 פלוס v0t פלוס at בריבוע חלקי 2, ואז את אומרת, נגיד, את בוחרת גובה כזה כ-0, צריך להיות כאן נתון איזשהו גובה התחלתי h, כן, לא משנה מה, ואז את אומרת, גובה סופי הוא 0, שווה לגובה התחלתי h, פלוס v0 סינוס אלפא t, כי זה בציר y, מינוס gt בריבוע חלקי 2. את מקבלת משוואה ריבועית. ממשוואה ריבועית הזאת את מוצאת את הזמן. כן, נוסחת שורשים. זה. עכשיו, מה עוד יכול להיות? יכולות להיות שאלות, למשל, שואלים אחרי כמה, כל מיני שאלות שהמטוס צולל. היה שאלה עם התותח והמטוס. יכול להיות. 26. כאילו שיש לך, כאילו... את רוצה שנמצא את השאלה? נראה לי אני זוכרת אותך. את כן זוכרת, אני לא זוכר אותה, אז בואו נראה. אני צריך את ה-G-Drive. עד שנמצא אותה, זה תרגול, אני צריך שאלה. תרגול, מכניקה, זה היה משהו זריקה אופקית ומשופעת, אני חושב שזו הייתה שאלה. זה הקובץ. תזוז? לא. מבחן, הנה, עולה. טוב, קובץ גדול, אז בינתיים, מה יש שם? תותח ו... יש שם, כאילו תותח יורה פצצה, והמטוס, כאילו המטוס נע בקו ישר, והמטוס 2 קילומטר, זה, הנה. 26? יכול לקראת הסוף. אז בנקודה נגיד שהתותח, שהפגז פוגע במטוס, המיקום שלהם בציר X וגם בציר X וגם בציר Y, מיקומים צריכים להיות שווים. זה בעצם הסיפור, 25... 26. לא, אז זאת? זה. 25. כן. אוקיי. טוב, מה יש לנו כאן? רגע, אני אעתיק את זה. לאן הלכת? לא, עשיתי את זה. כמה פעמים. הנה. רק בלי תשובות. טוב, זה נראה. אוקיי, עכשיו את זה לפה, עד שאני למדתי להשתמש בזה. מה זה המכשיר הזה קצת? זה, קניתי לעצמי בדיוק למטרות כאלה, אני אפילו בשיעור עושה להם את זה. אני פשוט כותב על מחבר את זה ללוח וזהו. אליי? אוקיי, בואו נראה, זו השאלה. ככה. אז, מה ידוע? מה ידוע לנו? מערכת התראה של תותח נגד מטוסים גילתה שמרחק האופקי של 5 קילומטר נמצא מטוס. כלומר, יש את המרחק האופקי, נע במהירות כזאת וכזאת, בגובה של 2 קילומטר, בכיוון אופקי אל התותח. התותח, רגע,
התותח יורה את הפגז במהירות 500 מטר לשנייה, בזווית כך וכך, כמתואר באוויר, כעבור כמה זמן לאחר ההתראה, יש לראות את הפגז כדי לפגוע במטוס. אוקיי. אז קודם כל אנחנו יודעים, את צריכה לעשות משוואה בציר X של מטוס ו, של פגז ומטוס. את יודעת מהירות של המטוס? כן. את יודעת מהירות בציר X של הפגז? יש מהירות התחלתית ויש זווית. לא, אוקיי. מטוס, אם אני בונה, אני כרגע בציר X, אוקיי? ציר X בלבד. זה כיוון חיובי של ציר X. משוואה של ציר X של הפגז תהיה X פגז שווה ל, נגיד שאני קובע שזה 0, 0, 0, ועוד V0 קוסינוס אלפא כפול T. בסדר? עכשיו, של המטוס. X של המטוס, זה היה מיותר, משוואה X של מטוס שווה ל, מיקום התחלתי של מטוס, אני יודע שאני נמצא 5909, אז אני אקרא לו X0, מהירות שלו ידועה 900 מינוס מהירות של המטוס, כן, כי זה כיוון שלילי, כפול T. מה קורה כאשר פגז פוגע במטוס, המיקום שלהם שווה. אוקיי, אז עושים מערכת משוואות. אז את עושה מערכת משוואות ומוצאת את ה-T. רגע, ואם כמה... אתה עושה זה של גם Y וגם X? לא, בינתיים אני מדבר על X. כדי שהוא יפגע, הם צריכים להיות באותו X ובאותו Y. את יכולה לעשות או Y או X, פשוט ב-Y זה יותר, יותר מסובך, כי זה עם משוואה ריבועית. אז כאן את משווה ביניהם ומוצאת את הזמן. זה הזמן שלוקח לפגז להגיע למטוס. אוקיי? ואת צריכה למצוא את הזמן, את צריכה תוך כמה זמן, שנייה, כעבור כמה זמן לאחר ההתראה, יש לראות את הפגז כדי לפגוע במטוס. אז כאן את מוצאת את הזמן, ואת יודעת, רגע, כתוב משהו על התראה? כן. כן, אני רואה, יש כאן משהו? מערכת התראה של תותח. זה היה מרחק בהתחלה שהתקבלה התראה. אוקיי? אם זה היה מרחק, זה יותר מורכב. צריך גם ציר Y, נכון. צריך גם ציר Y, כדי שזה יפגע במטוס, אז הם צריכים להיות שווים בציר Y. אז עכשיו נעשה את המשוואה בציר Y של כל אחד מהם. המטוס הוא נע באותו גובה, אז אין שום בעיה. לכן אני צריך את ה-Y פגז. Y פגז הוא שווה גובה התחלתי 0, מהירות התחלתית זה V0 סינוס אלפא כפול T מינוס GT בריבוע חלקי 2, ו-Y פגז צריך להיות שווה ל-Y של מטוס. אז מפה את באמת מוצאת את הזמן, הזמן שלוקח לפגז לפגוע במטוס. אז לא מ-X, כאילו מ-Y. מ-Y, כן. אחר כך את מוצאת זמן ב-X, והפרש של הזמנים האלה זה האיחור בהתראה. כלומר, ב-Y, כדי שזה יפגע במטוס, הם צריכים להיות באותו Y. אוקיי? לא משנה מתי, כי התנועה בציר Y היא לא תלויה במרחק ביניהם, היא לא תלויה בהתראה. אז ברגע שה-Y'ים שלהם שווים, את יכולה למצוא אחרי כמה זמן ה-Y שלהם שווה. אחרי שה-Y שלהם שווה, את מוצאת מהו זמן לפי ציר X, ואת תראי שזה לא אותם זמנים. ההפרש ביניהם זה איחור של התראה. בסדר? שאלה ברמה. ב' מהו מרחק שבין התותח לבין המטוס ברגע הפגיעה? זה ב-X. כן, זה ב-X. מצאת זמן בהתחלה, מצאת X וזהו. ומהי מהירות הפגז ברגע הפגיעה? או, כאן מתחיל הסיפור. אז מהו מסלול של הפגז? המסלול של הפגז, בואו ננסה לצייר אותו, נגיד משהו כזה, הוא פוגע כאן. המהירות היא משהו כזה. אני לא יודע כמה. אבל אני יודע תוך כמה זמן הוא מגיע לנקודה הזאת. אם יש לי תוך כמה זמן הוא מגיע לנקודה הזאת, אז אני עושה משוואה של מהירות. כדי לדעת באיזה מהירות הוא פוגע, אני אומר, יש לי מהירות Vx שהיא קבועה V0 קוסינוס אלפא, ויש לי מהירות Vy שהיא שווה ל-V0 סינוס אלפא מינוס GT. נתן לנו הכל. כן, יש לנו את הכל, מצאנו את הזמנים, מפה נובע שהמהירות כוללת, נכון, V total שווה לשורש, Vx בריבוע פלוס Vy בריבוע, וטנגנס בטא, כן, שווה ל-Vy חלקי Vx. זהו, פחות או יותר. עוד משהו? תודה. זה הכל, זה כל הסיפור. אז... חשבתי על זה, אתמול סרטונים. שנייה...
איך אני עוצר את זה?